אמצעים מוכתמים. תראי מה קורה פה. זה נראה כמו כתמי יין, כתמי דם, כתמי שתן, מכשירים מלוכלכים. קטסטרופה. מזעזע. המים הללו, היית ממליצה לשתות אותם? ממש לא, ממש לא. ומקלחות שרחוקות מלהיות נקיות. זה נראה כמו צואה או לכלוך של בני אדם. בערב אנחנו מגיעים שוב כאורחים סמויים למלון האחרון, מלון פרימה מיוזיק באילת. זה החדר. של מול המחירים הגבוהים של המלונות האחרים, כאן המחיר נמוך יותר, כ-2,200 שקלים ללילה, לחופשה משפחתית בראש השנה. אבל האם זה מתבטא גם בניקיון? בואי נתחיל לבדוק את השולחן כאן. אני מניחה שזה גם שולחן אוכל. בואי נראה מה נמצא. את הבדיקה ערכנו בעזרת מכשיר שמספק אינדיקציה לרמת הניקיון במשטחים, שהתוצאה המומלצת היא עד 500. 1,087. לא טוב. אבל לא גרוע. לא נורא כמו האחרים. השלט לא נראה הכי נקי. בואי נראה. וואו, 9,094. לפני שימוש בשלט, ללא ספק צריך כאן איזשהו מגבון חיטוי טוב עם אקונומיקה. 262, זו דווקא תוצאה טובה. וגם בבדיקת המים התוצאה עמדה בטווח המומלץ עד 20. 2. אחלה. בכל מה שנוגע לניקיון החדר, כאן התוצאות סבירות יותר ביחס למלונות האחרים. עדיין יש עוד מה להשתפר, אבל לא גילינו לכלוך על הרצפה, על הקריות או על המצעים. כמו במלונות האחרים, גם כאן בדקנו את הבריכה. טוב, דגמנו, אפשר ללכת לבדוק. לאחר הדגימה בדקנו בעזרת מכשיר שמספק אינדיקציה לרמת הכלור והחומציות במים. זה המבוגרים וזה הבריכה של הפעוטות. בואי נראה מה קורה בפעוטות. בהיר, הצבע מאוד בהיר. אין כמעט תגובה, אין הרבה כלור. ונאמר שלעומת התוצאות בחדר, כאן התגלו ממצאים בעייתיים יותר בהשוואה להמלצות של משרד הבריאות, שקובעות שרמת הכלור צריכה להיות בין 0.8 ל-2. 0.09, אין כלור, כמעט בכלל. זה אומר שיכולים לעבור זיהומים מאדם לאדם, יכולים להתפתח חיידקים בבריכה, רע מאוד. היית נכנסת לבריכה כזאת? לא, אסור, בהחלט, אסור. וגם ה-pH, החומציות, במכשיר שבדקנו, אינה בטווח של משרד הבריאות, שקובע שהתוצאות אמורות להיות בין 7.2 ל-7.6. תוצאה נמוכה יותר, לפי משרד הבריאות, עלולה לגרום לפגיעה באור או בעיניים. 6.8, גם החומציות מעט נמוכה. ואומנם לא ערכנו את הבדיקות הללו על ידי דוגמים של משרד הבריאות, אך גם בכלור וגם בחומציות, התוצאות שהופיעו חורגות מההמלצות. לסיכום, תוצאות גרועות בבדיקות המים בבריכות, ותוצאות טובות יותר יחסית בבדיקות הניקיון בחדר המלון. ועכשיו לדירוג הנופשים שערכנו במלונות הכי פופולריים באילת. כדי לבדוק האם מנקודת המבט של הנופשים נגלה תוצאות טובות יותר, חדרים מפוארים ומלונות מפנקים, כפי שהרשתות מבטיחות לאורחים. יותר מ6 משפחות תיעדו עבורנו את החופשה שהזמינו ממיטב כספם. כולם הזמינו במלונות בעיר הדרומית, מלונות שכולנו מכירים, כמו למשל יוספלש ריזורט מרשת פטל. שעה 3 בצהריים, חדר טרם סודר. זו הרחבה מחוץ לחדר, ניתן לראות את הטינופת, את הסירחון, חתולים בכניסה לחדרים, עם צלחות שנשארו פה מאתמול בלילה. לחופשה הזאת משפחת אבוקסיס הגיעה עם ציפיות רבות, ציפיות שלבסוף הפכו לאכזבה אחת גדולה. זו המרפסת שלי, מדובר בחדר קיטס גרדן, שאנחנו הוספנו עליו בין 700 ל-1,000 שקלים, אני לא זוכר במדויק. נכתב שאנחנו מקבלים מדשאה פרטית. תגידו לי מה דעתכם לגבי המדשאה הפרטית שלנו. גם משפחת בוסקילה, שהתארחה במלון אריה באילת, מלון 5 כוכבים, חוותה חופשה מלאה בתקלות. לא ניקו לנו את החדר מיום שישי, וכשניקו לנו את החדר, אז הביאו את הדברים ככה. הזבל בחדרים, שלא פינו אותו, יומיים. המגבות מלוכלכות כבר יומיים. הראש של הברז לא עומד טוב. במלון קלאבין, לעומת זאת, משפחת קליינר התאמתה עם העובדים לאחר שהתגלו הליקויים. אתה יכול בבקשה להפסיק לצעוק עלינו? אני לא צועק עליך. אתה צעקת עליי מאוד. את שקרנית. אל תרים את הקול שלך. הנה, בבקשה. כשאתם שומעים את הקול, אתם שומעים בדיוק את הקול? זה היה הקול של עובד
עובד או תחזוקה של קלאבים. מהמלון מסרו שהם שירתו והשיבו לכל בקשה, שהם פיצו בארוחת בוקר ואף שדרגו את הנופשים למלון אחר, אך משפחת קליינר נשארה עם טעם רע לאחר שחלק מהחופשה בוזבז על תיקון הליקויים. ואם זה לא מספיק, נופשים ששעו במלון ליאונרדו קלאב אילת של רשת פטל גילו אורחים לא רצויים, כמו נחש שמסתובב בחופשיות מחוץ לחדרים. תראה איזה גודל, הוא מסתכל לחדרים. ואם חשבתם שבזה הסתיימו התלונות של הנופשים, חכו למחר, כי מחר נחשוף ממצאים נוספים שהגיעו לנו ממלונות ברחבי הארץ. זאת אומרת, לא רק מאילת, שבהם החופשות הפכו לסיוט אחד גדול. ואלה התגובות לתחקיר הזה. מרשת מלונות פרימה נמסר הנתונים שהצגתם בכתבה באשר לרמת תחלור שגויים ומתאים. ניטור רמת תחלור מנוהל על ידי מערכת ממוחשבת שלמשרד הבריאות גישה ישירה אליה. כגיבוי נערכות במהלך היממה 6 בדיקות נוספות. בדיקת הנתונים במועד של הבדיקה חושפת כי רמת תחלור הייתה תקינה לחלוטין. במלון ליאונרדו קלאב אילת אמרו צוות המלון הזעיק לוכדי נחשים שביצעו סריקה יסודית ובסיומן נלכד הנחש. במלון יוספלש אמרו אנו מצרים על המקרה, נעשה ככל שידרש כדי שמקרים כאלה לא ישובו על עצמם. וברשת אסטרל אמרו שרשת מלונות אסטרל תחקרה את המקרה המוצג וטיפלה בו בהתאם לסטנדרט האירוח הגבוה שעליו היא מקפידה. בקלאב הוטל אמרו בעקבות הפנייה של הלקוחה החליטה ההנהלה לשדרג את ההזמנה שלה לסוויטה בקלאב הוטל אילת, למרות שהמחיר גבוה יותר מהותית. ויולן, היום התחקיר החשוב הזה שלך מגיע גם לכנסת. נכון, חבר הכנסת אופיר כץ, יושב ראש הקואליציה, פנה למשרד הבריאות, דרש תשובות בעקבות התחקיר, ומעבר לכך, במכתב שנשלח למשרד הבריאות מטעמו, הוא כתב דברים מאוד מאוד חשובים, שאני חושבת שנופשים רבים יסכימו איתו. הוא כתב בין השאר שבתי המלון באילת גובים מחירים מופקעים מאזרחי ישראל עבור חופשתם השנתית, ולא יעלה על הדעת שזוהי רמת ההשקעה שלהם בבריאות וברווחת הנופשים, שזו תעודת עניות ליחס לנופש הישראלי. ומעבר לכך הוא מוסיף שהוא ישמח לסייע למשרד בכל מה שניתן על מנת לקדם פתרון לעוול הזה ולשמור על בריאות אזרחי ישראל. ואני חושבת שזה חשוב מאוד שאנחנו רואים שיש חבר כנסת, שיש יושב ראש קואליציה שרואה את הממצאים הללו ופועל. אני מקווה מאוד שגם במשרד הבריאות יפעלו, אני יודעת שהם בודקים את הפנייה והם יתייחסו לכך ברצינות, ואולי בהמשך סוף סוף נגיע לעשות בדיקה נוספת, והפעם לא נגלה נחש או ממצאים אחרים מטרידים. אולי יום אחד אפילו לא נצטרך לשלוח אותך לאילת לעשות את הבדיקות האלה, כי הכל יהיה כל כך טוב. תודה רבה, יולן.